תן לי לצאת לך דקה אחת בלי דאגות. רגע אחד של שכחה. אז תלך. לא תזכור שהייתי פה. מה זה? אין פה חמורים. אם לפחות היה לנו את הדיסק און קי, היינו יכולים לראות את השיעור. אני אמר שאין לנו אותו. גדול, נדב! הדיסק און קי! התבשיל מתבשל, השמש בשמיים, כדור הארץ מסתובב. כל העולם ממשיך. בלי דאגות. אין דאגות, אין דאגות. לפי החישובים שלי, בערך בשלב הזה, אמור אחד היצורים האלה של שר השכחה להגיע לפה, וזה בטוח לא עומד להיות הדבר הכי נעים, אז אני מציע שנמצא את המעטפה ונסתלק מפה כמה שיותר מהר. רעיון מצוין לך, חיימקה. יש לך רעיון איפה היא? כשילכו כמספר המצבים שצריך לכוון, שם נמצאת המשנה הבאה. לפי הדין השני, הדין השני זה יחזיר פניו, זאת אומרת שצריך לסובב את הראש לכיוון ירושלים. איפה זה ירושלים? נראה לי שם. אוקיי, כולם לסובב את הראש לכיוון ירושלים. טוב, יש המשך לחידה, לא? טוב שיש פה מישהו עם ראש על הכתפיים, אחרת הייתם מסתכלים לשם עד מחר או משהו. או ששר השכחה היה הופך אותנו לבמבות. למה? לבמבות, לביסלי, לא יודע, אני רעב. אז תגיד קרוס, ואני מחרט על דיז'ון? אוללה, נדב, אל תתחיל איתי, אוקיי? אני חייב להגיד שאתם די רגועים בהתחשב בעובדה ששר השכחה או אחד מהשליחים שלו יכולים להגיע לפה בכל רגע. באמת, קצת רצינות. מה ההמשך של החידה? כשילכו כמספר המצבים שצריך לכוון, שם נמצאת המשנה הבאה. צריך ללכת לאנשהו, אבל מה זה אומר כמספר מצבים שצריך לכוון? הרי למדנו שיש מצבים שבהם אי אפשר לעמוד להתפלל וגם אי אפשר לסובב את הראש, אז כל מה שנשאר זה... לכוון! גדול! כמספר המצבים! כמה מצבים יש? יש במשנה אחת את הדין שהוא לא יכול לסובב את הראש כשהוא נמצא על החמור. נכון, ובמשנה הבאה יש עוד 3 מצבים. בספינה, בקרון ובהסדה. מעולה, אז יש לנו 4 מצבים. כשילכו כמספר מצבים. נראה לי שצריך ללכת 4 צעדים לכיוון ירושלים. מעולה, בואו ננסה. 1, 2, 3, 4. המעטפה! הנה היא! יאללה. אני רק לא מבין, איך נפתלי ידע שנגיע לפה בדיוק? כאן כאילו. גבריאל, בלי חושיות עכשיו, חושיות נשאל בליל הסדר, יאללה בוא. בדיוק, יאללה בוא. איזה אוכל. מה זה? נפתלי, מה קורה? היינו בחדר אוכל, לא היית שם? מה? אני פה, בטבע. נושף אוויר, מכניס אוויר, נרגע קצת, נרגע. מה נרגע? הבטחת לנו ארוחת צהריים מלכותית ואין שם כלום! חבר'ה, קורה שהטבח שרף את הארוחה. הלכנו, מה אני אעשה? נפתלי, מה? אנחנו מעורבים. אז אם אין לחם, תאכלו עוגות. זה הכי... אבל להיות במצב רוח, אל תהיה מודאג, אתה כבד כזה. זרום, אחי, זרום, אז נשרף האוכל, מה החומה? נפתלי, הכל בסדר. אחי, בסדר, זה לא מילה, אתה לא מדייק, זה הכל דבש. הכל קצפת, דובדבנים, הכל החיים שלנו תותים. מה? החיים שלנו תותים? מה אתה? הבטחת לנו ארוחת צהריים מלכותית ובמקום זה אתה יושב בבשר. בוא'נה, מה אתם דואגים? אתה מודאג? אני לא מודאג, אז אין מה לדאוג. זה הכי חשוב. נפתלי, שר השכחה לא יושב בחיבוק ידיים. אנחנו חייבים להתקדם. חייבים לדבר איתו, כי הוא גם כן אם הוא יושב בחיבוק ידיים ככה, זה אומר שהוא לא משוחרר, אתה מבין? בן אדם צריך להיות משוחרר. נשי, קום! איפה אתה? איפה אני? נשי, מה קורה? איפה היית? איפה הייתי? אני לא זוכר. ניסיתי לחטוף מהילדים את המעטפה. ולא הצלחת. ואז אחד מהם צעק כמה משפטים מוזרים, ופתאום
הייתי בשום מקום. שום מקום? היית פעם בשום מקום? תגיד, כמה זמן עבר? ניצחנו את הילדים האלה? מי ראש הממשלה? הגענו לירח? נשי, עברו שעתיים בערך. בגלל שראיתי שאתה לא מסוגל להתמודד עם החבורה הזאת. החלטתי להקל עליך את המשימה, והלכתי לנטרל בעצמי את נפתלי. נטרלת אותו? איך? יש לי את הדרכים שלי. עכשיו כל מה שאתה צריך זה להתמודד עם 4 ילדים. 5. האחות הצטרפה. 5. בסדר. אתה מסוגל לעמוד בזה? תראה, יש בעיה קטנה. איזו בעיה? הילד הזה. איזה ילד? החכמולוג הזה, חיים. חיים, הצדיק. חיים הצדיק שתמיד יודע הכל ולוחש כל מיני לחשים מוזרים. אז חיים זה הבעיה. אני אטפל בו. אין בעיה. אבל אני צריך כמה שיותר מידע. איזה סוג של מידע? מכל הסוגים. תביא לי כמה שיותר מידע על חיים. ומהר. מהר. מהר! ארוחת צהריים מלכותית. שבחתונה של נפתלי יהיה כזה אוכל. גבריאל! מה, גבריאל? בסך הכל ביקשתי ארוחת צהריים נורמלית. אני רעב. תראה, זה באמת מבאס, אבל אנחנו חייבים להישאר רציניים ומאוחדים. אחרת לא נצליח לנצח את שר השכחה ולא לפתור את החידה הבאה. איפה חיים? אמר שהוא צריך להשלים את הדף היומי. איפה נדב? בטח הלך לחפש אוכל יותר נורמלי מזה. טוב, בוא נתקדם. אמנם אני בסוף, אבל בעצם אני באמצע. כי רק אם יש ציבור, אני אומר לו להוסיף לבד, אצלי נמצאת המעטפה. טוב, אז אנחנו מחפשים מישהו שהוא בסוף, אבל בעצם באמצע. מי זה יכול להיות? מה המשנה אומרת? רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר, וחכמים אומרים בחבר עיר ושלא בחבר עיר. רבי יהודה אומר, משמו כל מקום שיש חבר עיר, היחיד פטור מתפילת המוספין. דבר ראשון, בואו נקמדד את המשנה. הנה אתה צדיק שלי. טוב, זה ברור שיש פה אומרים. רבי אלעזר בן עזריה אומר, חכמים אומרים, רבי יהודה אומר, אבל מה זה משמו? איפה חיים כשצריכים אותו? נראה לי שהכוונה היא משמו של מי שהוזכר קודם. אז הכוונה היא לרבי אלעזר בן עזריה. אז זה אומר שיש מחלוקת מה הדעה של רבי אלעזר בן עזריה? ככה זה נראה. אין תפילת המוסיפין אלא בחבר עיר. זה נראה לי כמו דין. הגיוני. המילים אין, אלא, נשמעות כמו המילים של דין. מה זה חבר עיר? לא יודע. גם אני לא יודעת, אבל בטח גם משפט שחכמים אומרים בחבר עיר ושלא בחבר עיר, זה דין. עוד פעם החבר עיר הזה. מה זה חבר עיר? ברוך השם, הפעם יש לנו דיסק עומקי עם השיעור, בטח הרב רימון יסביר. רגע, אבל נשאר לנו עוד משפט אחד. יש פה את המילה פטור, אז זה בטח גם כן דין. לא כל המשפט דין. מה זה כל מקום שיש חבר עיר? אם היינו יודעים מה זה החבר עיר הזה, אז אולי היינו יודעים מה זה. בכל מקרה, המשפט הזה מופיע לפני דין, ובדרך כלל משפט שמופיע לפני דין הוא מקרה. יפה, בואו נראה את התרשים. תקשיבו, כתוב בכתב חידה. אמנם אני בסוף, אבל בעצם אני באמצע. יש פה את רבי יהודה, שהוא האומר האחרון, הוא בסוף. כן, אבל למה בעצם הוא באמצע? לא יודעת, שאלה טובה. טוב, בואו נראה את השיעור, אולי ננסה להבין. אנחנו מסכת ברכות, בפרק ד', משנה ז'. המשנה שלנו עוסקת בתפילת מוסף. מהי הדעה הראשונה במשנה? רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר. מה זה חבר עיר? שאלה מצוינת! חבר זה מלשון חבורה, והכוונה היא למניין. אז רבי אלעזר בן עזריה אמר שאפשר להתפלל תפילת מוסף רק במניין? בדיוק. לדעת רבי אלעזר בן עזריה, חכמים תקנו תפילת מוסף רק בציבור, רק במניין. למה? כדי להבין למה, אנחנו צריכים להבין מה ההבדל בין תפילת מוסף לשאר התפילות. מתי אנחנו מתפללים תפילת מוסף? בשבת, בראש חודש ובחגים. נכון, תפילת מוסף היא כנגד הקורבנות שהיו מקריבים בזמנים המיוחדים, בשבת, בחגים, בראשי חודשים, ולכן אנחנו לא מתפללים מוסף בימות החול, אלא רק בזמנים האלה. גם התפילות בימות החול הן כנגד הקורבנות, לא? גם התפילות של שחרית, מנחה וערבית, הן כנגד הקורבנות. שחרית כנגד קורבן תמיד של שחר, מנחה כנגד קורבן תמיד של בין הערביים, ערבית כנגד אותם איברים מהקורבנות שנשרפו במשך הלילה. אבל
לתפילות שמתפללים כל יום, יש עוד סיבה. מי יודע מהי? כנגד 3 התפילות שהאבות תיקנו, שחרית תיקן אברהם אבינו. מנחה, יצחק אבינו. ותפילת ערבית, יעקב אבינו. שלום. שלום, זה קופת חולים? שלום, מדבר דוקטור נשיובסקי. אני מבקש לקבל פרטים על המטופל שלי, חיים דרור, בבקשה. אלרגיות, רגישויות, אולי פחדים? כן, אני רושם. מה, באמת? באמת? יופי. כן, בטח. אז אנחנו רואים שיש הבדל בין 3 התפילות הרגילות לבין תפילת מוסף. 3 התפילות הרגילות נתקנו גם כנגד הקורבנות, אבל גם כנגד האבות. תפילת מוסף נתקנה רק כנגד הקורבנות. ולכן, לדעת רבי אלעזר, תפילת מוסף נאמרת רק בציבור. למה? מה זה קשור? התפילות הרגילות, שהן כנגד האבות, הם למעשה בקשת רחמים, וכל אחד צריך לבקש רחמים על עצמו. אבל תפילת מוסף היא כנגד קורבן מוסף שהוא קורבן של ציבור. ציבור מביא קורבן מוסף, ולכן, לדעת רבי אלעזר, אפשר להתפלל מוסף רק בציבור, רק במניין. אבל חכמים אומרים בחבר עיר ולא בחבר עיר. לפי דעת חכמים אפשר להתפלל מוסף גם בלי מניין? כן, חכמים מסכימים לרבי אלעזר שתפילת מוסף היא כנגד קורבן מוסף. ולכן הם אומרים שלכתחילה צריך להתפלל מוסף בציבור, אבל הם אומרים, מי שלא יכול להתפלל עם הציבור, הוא יכול להתפלל גם ביחידות, כי בסופו של דבר תקנו את התפילה הזו כמו שאר התפילות. מהי הדעה האחרונה? רבי יהודה אומר משמו. מה זה אומר משמו? יש מחלוקת מה אמר רבי אלעזר, ורבי יהודה חושב שרבי אלעזר אמר משהו אחר ממה שאמרנו בשמו בתחילת המשנה. אז הוא אומר בשמו של רבי אלעזר משהו אחר, ולמעשה הדעה שהוא אומר זו דעה אמצעית במשנה בין 3 הדעות שמובאות במשנה. כל מקום שיש חבר עיר, היחיד פטור מתפילת המוספין. רבי יהודה למעשה אומר כך, הוא אומר, אם אני נמצא במקום שיש תפילה בציבור, אז אני מתפלל איתם תפילת מוסף. אבל אם מסיבה כלשהי אני לא יכול להתפלל עם הציבור, אז אני פטור מתפילת מוסף. בגלל שהתפילה של הציבור כבר פטרה אותך. בדיוק. אבל אם אדם גר במקום שאין בו תפילה בציבור, ואין מי שיפטור אותו מהתפילה הזאת, אז רבי יהודה אומר שאתה צריך להתפלל ביחידות. אמנם אני בסוף, אבל בעצם אני באמצע, כי רק אם יש ציבור, אני אומר לא להוסיף לבד, אצלי נמצאת המעטפה. אמרנו שזה רבי יהודה, כי הוא הדעה האחרונה במשנה, אבל למה הוא באמצע? נראה לי שההמשך קשור לכל הדינים אם להתפלל מוסף לבד או לא. כי רק אם יש ציבור, אני אומר לא להוסיף לבד. לא להוסיף זה אולי לא להתפלל מוסף? כי רק אם יש ציבור, רק שיש מניין, אני אומר לא להוסיף לבד. אני אומר לא להתפלל מוסף. מי אומר לא להתפלל מוסף כשיש מניין בעיר? זה בטח לא חכמים, כי הם אומרים שתמיד צריך להתפלל מוסף, גם כשאין מניין. רגע, מה הדעה של רבי אלעזר? אין תפילת המוספין, אלא בחבר עיר, שמתפללים מוסף רק עם הציבור. זה לא, שמותר להתפלל רק אם יש ציבור. זה רבי אלעזר בן עזריה. דווקא נראה לי שזה רבי יהודה. הרי לפי רבי יהודה, כל מקום שיש מניין, היחיד פטור. זה נראה לי יותר מתאים לחידה. כן, זה זה. זה הדעה של רבי יהודה. הרי הרב רימון אמר שהדעה שלו היא בדיוק באמצע, בין רבי אלעזר לחכמים, שכתוב, אמנם אני בסוף, אבל בעצם אני באמצע. זה זה. אז בוא נראה במפה אם יש רבי יהודה. הנה, גם רבי יהודה. חוג שחמט, חוג פיזיקה לנוער, מצטיין בלימודים, גמר פעמיים סדר משניות, מתנדב בשכן טוב, הוא אח בוגר לילד מכיתה א', מנוי לעיתון טבע, ועוד אחד על אסטרונומיה, הוא חבר נוער באקדמיה ללשון העברית. רשי, שעמם לי. כן, בוס, כן. עכשיו תשאל אותי, איפה הוא לא חבר? בחברה להגנת הטבע.
וואו. עכשיו תשאל אותי למה? כי הוא מפחד מעכבישים וג'וקים ושקי שינה. הוא לא אוהב להיות במקומות סגורים, ובחושך הוא לא רואה כל כך טוב, הוא אלרגי לעקיצות דבורים, ואמא שלו מכריחה אותו ללבוש סוודר כמעט כל החורף. ואחרי כל זה, הוא יוצא למחנה קיץ באמצע שום מקום. מה זה חוסר האחריות הזה? נראה לך שהוא יוותר על מחנה משניות? בחור אמיץ. אז כנראה שהגיע הזמן שאני אפגוש את האמיץ הזה שלך. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת